אגב, השינויים בחקיקה היו מי שהביאו זעזוע ודאגה מכך שתפקיד היועץ המשפטי לממשלה יהיה מינוי פוליטי, אז לטובת הזיכרון הקצר הכנו תזכורת כמה פוליטיים היו המינויים לתפקיד הזה לאורך השנים, הנה הכתבה שלנו. אין אמירה תמוהה יותר מהאמירה ולפי הקיים חשש שמינוי היועץ המשפטי הבא יהיה מינוי פוליטי. זה כמעט תמיד מינוי פוליטי. כמעט כמו להגיד שהשמש זורחת בבוקר. מבט חטוף אל העבר. השופט מיכאל בן יאיר נכנס בצהריים לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה. בן יאיר בממשלת רבין לא רק נתפס כמינוי פוליטי, אלא גם זכה לתואר המפוקפק היועץ המשפחתי. היועץ המשפטי לממשלה הוא משרת הציבור ועליו לייעץ למדינה ולרשויותיה. בממשלת נתניהו מונה עורך הדין רוני בר-און עם לא מעט לחצים פוליטיים. ויש פרשה שלמה שקרויה על שמו פרשת בר-און חברון. סופו של דבר המינוי שלו לא יצא לפועל. אני הולך, אבל אתם נשארים. ויינשטיין, עורך דין פרטי ומקושר, מונה על ידי גורמים פוליטיים, נתניהו וליברמן. ספג ביקורת מפרקליטה בכירה על סגירת התיק הגדול נגד ליברמן. החליף אותו אביחי מנדלבליט שדילג לתפקיד מכיסאו כמזכיר הממשלה. התנועה לאיכות השלטון עתרה אז נגד המינוי שלו, בשל הקרבה לנתניהו וגם לשקד. יש פה גם את שרת המשפטים וגם את ראש הממשלה שחפצים בעיקרו של יועץ משפטי מסוים, פרסונלי. הם לא תיארו לעצמם אז ששי ניצן מחזיק אותו בגרון. אבל אתה מבין שהמניאק הזה לא מחליט בתיק שלי. אני לא יודע מה לעשות איתו. על מי אתה מדבר? אין לי החלטה. על שי? אין החלטה בתיק שלי שמזילה זה נסגר. הוא לא צריך החלטה. מושך, תודה, יש לו זמן. ואחרונה חביבה עורכת הדין גלי בערב מיירה. מינוי מלא של הפוליטיקאי גדעון סער. אני מודה לך, גלי, שהסכמת לקבל על עצמך את התפקיד שהוא, לפי דעתי, התפקיד הקשה ומאתגר ביותר בשירות הציבורי שלנו. למינוי שלה התנגד גם הנשיא גרוניס, בשל אי התאמה לתפקיד. סער לא ספר את דעתו של הנשיא, ומינה את היועצת שנתפסת בקרב חלקים בציבור כיועצת מאוד פוליטית. אז מה חדש? אין חדש. מה שהיה הוא שיהיה. טוב, הסקירה ההיסטורית הזאת מעולה לאנשים שיש להם זיכרון בגודל הזה. כל היועצים בדור האחרון היו לא פוליטים, אלא אבא של הפוליטים, אבא של היועצים המשפחתיים. חלקם באו גם לסגור תיקים, וסקרת את זה היטב. אבל בואו נתעסק במה שהיה לפני דקה, כי אם אנשים הזיכרון שלהם כזה, אז בואו נתעסק בגלי בערב מיירה, יושב ראש ועדת האיתור. נשיא בית המשפט העליון אשר גרוניס, לא רק שהוא קבע שהיא לא מתאימה לתפקיד, הוא אמר בלשונו, לא ממנים תת אלוף לרמטכ"ל. הוא חשב שהיא לא ראויה לתפקיד, היא לא מתאימה לתפקיד, היא לא קשירה לתפקיד. היא מונתה, כי גדעון סער רצה אותה. ולא סתם, בשנה וחצי שהייתה ממשלה קודמת, לא שמענו אותה, לא הכרנו אותה, לא היה לה מה לומר, היא לא העירה על דבר, כמו היפיפייה נרדמת. היא הקיצה לחיים כשהתמנתה ממשלה חדשה, והיא לא מפסיקה להתנגד לכל דבר. אין דבר אחד שהיא אמרה שהממשלה עשתה באופן חוקי. עכשיו, היא צריכה לדעת שהציבור רואה, הציבור לא מטומטם, הוא רואה, רואים לך, את לא רק פוליטיקאית, את אימא של הפוליטיקאיות. אני חושב שגם על הטיימליין של הכתבה הזאת, עוד לא, באמת ההבדל הוא שגלי בערב מיירה אומר נשיא הוועדה שצריך למנות, היא לא ראויה, ובסוף זה לא מינוי כזה אישי אחר, זאת אומרת אישי כזה או אחר, זה מינוי שבסוף צריך לשרת את מדינת ישראל, ואם אומרים על אחד, יועץ משפטי לממשלה, הוא לא ראוי לשאת בתפקיד ואין לו הבנה בפלילים, אז אנחנו מבינים שזה מינוי פוליטי על מלא. ברור. לא, אבל עשה לי צמרמורת אלדד, לא ממנים תת אלוף לרמטכ"ל. זאת אומרת, אתה קשירה. הזכרתי מה עשו לתת אלוף גל היר שרצו אותו למנות אותו כמפכ"ל. איזה אינטיפאדה, איזה תיק, איזה חקירה, איזה 8 שנים. ברצותם חוקרים, ברצותם לא חוקרים, ברצותם מסכלים, ברצותם לא מסכלים. בקיצור, כל המינויים הם מינויים פוליטיים. אמר מישהו שזה התפקיד הפוליטי הכי חזק בעולם. ומי שידע את התשובה הזו יקבל שקית במבה, כפי שהבטחתי. כל המינויים פוליטיים. במבה נוגט, לא סתם במבה. אני קונה, אבל המינויים הפוליטיקה הזו של היועצים המשפטיים, אני חושבת שהיא הולכת ומחריפה.
ולא סתם, כי זו גם תודדה... על המקפצה היום. אני על המקפצה היום. היום כבר אין בושה. מה שנקרא לעיני כל, אם פעם עוד ניסו להסתיר, הייתה איזה בושה, היום אין. ואני אנסה לנסות לנתח למה זה קרה. זו גם תולדה של האקטיביזם המשפטי ושל האקטיביזם הייעוצי והעלייה של המוסדות והגופים הבלתי נבחרים, ובאותה מידה הפיחות הזוחל במעמדם של הפוליטיקאים. כבר לא קוראים להם נבחרי ציבור, מי שעומד למבחן, פוליטיקאים. אני חושבת שזו עוד תולדה של התהליכים האלה. כן, רם, קצר רק הכל בבקשה. קצר, המינויים היו פוליטיים כנראה הרבה שנים, אבל מתהפכת לי הבטן מלשמוע את אלדד נכנס באלף כמש בגלי בערב מיארה, כאילו לא מתייחס... נכנסתי גם במנדלבליט, אבל אתה מתעלם. שגרוניס סבא שהוא לא מתאים, אל תתבלבל. אני לא הפרעתי לך, אבל... אתה מגן עליהום, מהצד שלך. לא, אני רוצה להגיד, היא לא הסיפור, שים אותה רגע בצד. ברור שיש. הסיפור המרכזי הוא עכשיו, שאתה צריך גם להגיד, יש לנו פה שרים בממשלה שמנסים כל הזמן, איפה שהם יכולים, לכופף את החוק ותפקידה, כתפקידו של היועץ המשפטי לממשלה, לפרש את החוק. אז זה... איפה היא הייתה? מה לעשות שבממשלה הקודמת, היו קצת פחות אנשים כמו בן גביר. סליחה, סליחה. על הבית שבנט היה לה מה להגיד, על קמיסה היה לה מה להגיד. היה לה הרבה דברים מה להגיד. על האזנות הסתר היה לה מה להגיד. היה לה הרבה מה להגיד. זה שתגיד שהיא לא מוכנה שיקרה כלום, לא הופך את זה לאמת. צר לי. סליחה. בית המשפט העליון, לא אני, קבע שנעשתה פה בנייה לא חוקית בסתר של מעון ראש הממשלה. היא לא דיברה על זה מילה אחת אפילו. תרשה לי. אני אומר שוב, אני לא אומר שהיא משלמת. אבי חימי, היא לא מאפשרת לחקור אותו. איך היא לא הסיפור? היא לא הסיפור. לא, אני לא אומר שהיא משלמת. פוליטיקאית על מלא. הסיפור המרכזי הוא שאתם מתעלמים מהקואליציה. כאילו היא אמורה להכשיר הכל. אתה יכול להגיד מילה על הקואליציה? אני פרגנתי לקואליציה. אתה יכול להגיד שבן גביר עושה מהלכים יום יום. בוא נקדם. אנחנו זוכרים שהפסידה בארבע עתירות. חברים, בואו נקדם. פשוט תילה אותה. אתה לא יכול להגיד שהקואליציה הזאת בסדר? רמה. שהם מנסים לכופף את החוק? אני נגד הקואליציה הזאת. חברים, אתם לא יכולים להשתלט. אני נגד נתניהו, אני לא מצביע לו. מה אני צריך להגיד את זה כל כך ברור? כתוב לי שמאל פה על הראש. כתוב לך... שמאל טוב. אתה פשוט כתוב לך על הביס, זה משהו אחר, זה מחנה אחר לגמרי. תודה, תודה. חברים, אז לא היה מושלם, עכשיו לא מושלם. בואו לא נבלבל את הציבור, נבלבל לו את המוח. לממשלה הקודמת היו יחסי ציבור מעולים בתקשורת, מעולים שלא היו כדוגמתם. תאמין לי, היו הרבה דברים שם לא בסדר. וגם פה, מה שלא בסדר, אומרים, אוקיי. צריך להגיד, תודה. הבעיה שזה גם מינוי של שש שנים. למה? תודה. מינוי של שש שנים.